ערב טוב לכם. בעוד יומיים מדינת ישראל הולכת לסגר שני, ערב חג ראש השנה. צעד לא פשוט, מורכב. האם הציבור הישראלי ישמע להנחיות? הלל ביטון רוזן, קודם כל כדי שנבין מה התמונה מבחינת התפשטות נגיף קורונה. כן, אז לצערנו הרב, הזינוק בתחלואה ממשיך בצורה יחסית דרמטית. משרד הבריאות כרגע, ביחד עם שאר המערכות האמונות, לא מצליחים לבלום את התפשטות הנגיף. הם גם פרסמו היום סרטון שמדגים את זה בצורה רחבה, שלמעשה מדינת ישראל פשוט הפכה להיות אזור אדום אחד גדול. גם רמת ההדבקה, שכל הזמן דאגו להזכיר לנו, רמת ה-R, כבר מזנקת, הנה אנחנו כרגע רואים את זה על המסך, ממש בצורה שיטתית, איך אנחנו לאט לאט הגענו. בעצם ההדבקה הולכת וגדלה. בצורה חריגה, כן. ונדמה, לפחות ממי שככה מעורב בבריאות בכלל וברשתות החברתיות, שהרבה מאוד אנשים לא מתכוונים להישמע להנחיות. אנחנו מדברים על חג ואנשים פשוט מתכוונים למצוא תירוצים ולנסוע בכל מקרה. לצערנו הרב, בשונה מהגל הראשון, הפעם עניין הסגר הפך להיות עניין פוליטי. היום ראינו את יאיר לפיד מעל בימת הכנסת, מפציר בממשלה לבטל את הסגר, וכן עוד פוליטיקאים הצטרפו אליו, גם מאנשי תרבות. מעין קמפיין עכשיו במדיה החברתית, אני מתנגד לסגר, כאילו זה עניין של שאלה. כאשר אנחנו מדברים עם בכירים במשרד הבריאות, הם אומרים לנו בצורה חד משמעית, אין מנוס מהליכה לסגר. יחד עם זאת, הם מסייגים ואומרים, גם שר הבריאות, גם פרופסור גרוטו, שאנחנו בהמשך נראה רעיון איתו, וגם שאר הבכירים, שלמעשה הסגר כעת, זה לא הסגר שהיה במרץ ואפריל, אנחנו מדברים על סגר שגם אם הציבור הישראלי שמע אליו, אל הרעות, כפי שהגדירו אותו, כמו גבינה שוויצרית, הוא מלא בחורים, זה הידוק של ההנחיות, ולא סגר אמיתי, כפי שצריך וחייב לעשות. אוקיי, ודבר אחרון, מה המשטרה מתכוונת לעשות עם כל אותם אנשים שיחזרו בחג או יישאו בחג? אז משטרת ישראל כבר הצהירה בפירוש שמי שיצא לחג לפני השעה 2 ביום שישי זמן כניסת הסגר לא יוכל לחזור לביתו. אני שב ואומר, גם האנשים שאנחנו מדברים איתם במשטרת ישראל וגם משרד הבריאות מבינים שאי אפשר באמת להגיד לבן אדם, תעצור את הרכב שלך בצד ותישן עם המשפחה. בגלל כל הדברים הללו, כרגע התחושה היא די רעה בקרב משרד הבריאות, שלא באמת הסגר זה אפקטיבי, באמת יצליחו להוריד תוך 3 שבועות את נתוני התחלואה לאזור המאות נדבקים מאלפים, אבל יחד עם זאת אומרים לנו באותו נשימה, שאם בסופו של דבר בשמחת תורה יראו שלא יצליחו להגיע למקום שרצו, לכן שהסגר יתארך. ובהמשך רעיון שלך כאמור עם המשנה למנכ״ל משרד הבריאות פרופסור גרוטו, תודה רבה הלל. אנחנו לדרום, חיל האוויר תקף יעדים של חמאס בהם מפעל לייצור אמל״ח ומתחם אימונים. זאת בעקבות 13 שיגורים לכיוון ישראל הלילה, שכתוצאה מהם נפצע קשה תושב אשדוד. קובי פינקלר עם פרטים נוספים, ערב טוב. כן, ערב טוב גם לך שרה. הערב הזה שקט סביב רצועת עזה. למעשה הבינו במערכת הביטחון ומבינים גם בשעה הזאת שמדובר בפעולה של הארגונים הצוררים, לאו דווקא חמאס, אבל לנו כמובן זה לא משנה, שרצו להעיב על השמחה, על ההסכמים בין ישראל לאבו דאבי, בין ישראל לבחריין, וירו בתחילה 2 רקטות, אחת מהן מערכת כיפת ברזל, יש לומר ביושר, פצפסה אותה, החטיאה אותה, יהודי אחד בשם רבי ביטון נפצע באורך קשה, הוא יצא בגלל סכנה, כלומר אין סכנה לחייו, אבל הוא עדיין במצב קשה. עוד 7 בני אדם נפצעו באירוע הזה באורח קל ובינוני, גם מפגעי חרדה. רקטה אחת יורתה באזור אשקלון, ואז כאשר צה"ל תוקף ברצועת עזה, לא תקיפה היסטרית מי יודע מה, כדי לא להצים את האווירה, באה עם עוד 13 שיגורים, 8 מהם יורטים על ידי מערכת כיפת ברזל. מאז אתמול בחצות 2 בבוקר, כולל ירי לעבר העיר שדרות, שקט בגזרה הזאת, במערכת הביטחון מבינים שלפי שעה לפחות הסבב הקצרצר הזה יסתיים. קובי פינקלר, תודה על הדברים. אנחנו עכשיו לסדרות, ראש עיריית שדרות אלון דודי, מצטרף אלינו, שלום, ערב טוב. הלאה, ערב טוב. אתה שומע את הדיווח, אומר כתבנו לענייני ביטחון, זו לא תקיפה היסטרית כדי לא לחמם את האזור. נדמה לי שזה דברים שאנחנו שומעים הרבה מאוד זמן. מה אתה חושב על זה? אני אגיד לך איך אני שומע את זה בעיניים סדרותיות ובעיניים של תושב עוטף עזה,
ובעיניים של תושבי הדרום ותושבי אשקלון ואשדוד, וודאי וודאי בעיניים של הפצוע והמשפחה שלו. אנחנו עברנו 24 שעות שלצערנו יהודי, אזרח ישראל, תושב אשדוד, שהלך לעשות מעשה חסד ולחלק סיוע לנזקקים, מצא את עצמו עכשיו תחת ניסיון לרצח, והוא עכשיו פצוע ואנחנו מאחלים לו רפואה שלמה. ובעזה המחבלים ממשיכים אחרי שהם ירו כל הלילה, קמים בבוקר, ומה שנקרא מנערים את האבק, ואומרים חבר'ה אל תדאגו. הם לא חוששים בעזה? ממשלת ישראל בשנתיים... תראי, צריך להסתכל על העבר. באשדוד ובאשקלון ובסדרות אנחנו חוששים כי אנחנו נפגעים. ובעזה, שנתיים שלמות, מדינת ישראל מקיימת מדיניות שנותנת חסינות למחבלים שיורים עלינו, שמנסים לרצוח אותנו, מנסים לפגוע בנו. עד כדי כך חסינות חיינו. למחבלים? לא, את שמעת על איזשהו מחבל שחוסל בעזה שירה רקטה? בעצם היה אחד כזה. אחד שירה לכיוון אשדוד בכנס של ראש הממשלה. אין מחבלים שמחוסלים בעזה. מדינת ישראל, ושימי לב גם לדיווח של קובי, הוא פשוט אומר, צהל מסכם את האירוע שלו לפי העיניים של החמאס. החמאס התחיל, החמאס מסיים, וככה הדברים נראים. אלון, אני כבר מראיינת אותך הרבה שנים, מכירה את העמדה שלך. אתה בדרך כלל מאוד מאוד נזהר מלתקוף את ראש הממשלה, ואני חושבת שזאת פעם ראשונה שאני שומעת אותך אומר דברים מאוד קשים, להגיד שרק המחבל שפגע בראש הממשלה הוא זה שנפגע, ובעצם ההנחיות של ראש הממשלה לצהל זה להגיב באופן מינורי מדי, זה דבר שלא שמעתי אותך אומר. תראי, אני משתדל להיצמד לעובדות. העובדות הן שמצד אחד, אני כמו כל תושבי מדינת ישראל בשמונה בערב, כל כך אתמול בערב שמחתי, ובני המשפחה שלי וכל תושבי מדינת ישראל שמחו בהישג הנכבד ובאמת היוצא דופן של הנורמליזציה והשלום עם המדינות הערביות הסוניות. אין ספק שזה דבר והישג אדיר למדינת ישראל והישג אדיר לראש הממשלה, ואני חושב ומצפה ממנו שיקח את ההישג הזה ובאמת יביא אותו לאיזשהו שינוי אווירה באזור שלנו. אבל מצד שני אני גם פוגש את ראש הממשלה ואת המדיניות שלו בארבע בבוקר, שאני לאחר שנתיים שאני קורא לו פעם אחר פעם, גם במפגשים אישיים, כמו שקיימתי איתו לפני כשבועיים, אני קורא לו לשנות את המדיניות הנכשלת, המדיניות של מדינת ישראל, של לנסות להגיע להסדרה פעם אחר פעם, ולהגיד לחמאס ולמחבלים ולמנהיגים שלו, אתם חברים, אנחנו לא נפגע בכם, נכשלה. מדינת ישראל צריכה לחזור למה שאני אומר בצורה ברורה ומה שנעשה בצורה מיטבית בעבר. חומת מגן ביהודה ושומרון שינתה את מפת הטרור של יהודה ושומרון. צוק איתן שינה ונתן שקט של 3 שנים לעוטף עזה. וראש הממשלה, אני קורא לך לעשות את הדבר הנכון, לפגוע בחמאס, לפגוע במחבלים, להקות בהם בצורה חזקה, להעמיד את הצבא כמגן בפני תושבי העוטף, ולא להעמיד את הילדים שלנו ואת הנשים והטף והגברים בעיר סדרות ובעוטף כמגנים אנושיים, כן. על כך שמדינת ישראל תמשיך את חייה. הדבר הזה הוא לא מוסרי, כן. הדבר הזה הוא לא ערכי, וודאי שהוא לא ביטחוני. אלון דודי, ראש עיריית סדרות, תודה רבה לך על הדברים. תודה. תודה. אנחנו לעניין הבא. שר האוצר ישראל כץ הודיע היום על סל הטבות כלכליות לקראת הסגר. ארז צדוק, פרשננו הכלכלי, מצטרף אלינו. מה בעצם יש בסל הזה? כן, ערב טוב שרה. אז בסל הזה יש בעצם מספר הטבות מאוד יפות. קודם כל, הקדמת המענקים, אותם מענקים דו-חודשיים של עד 15,000 שקלים שאמורים להיות משולמים ב-15 לנובמבר, הם כנראה יוקדמו לתחילת אוקטובר, אם האוצר יספיק לעשות את זה. זאת בשורה ראשונה. מעבר, אנחנו מדברים על אותם מענקי סיוע שמחושבים לפי 70% מההכנסה. בנוסף לכך, רשת הביטחון לעצמאים, העצמאים דרשו להוריד אותה ל-25%. זאת אומרת שכבר מירידה של 25% בהכנסות הם יקבלו את הסיוע, ולא מירידה של 40% כמו היום, מה שנקרא מתווה צוק איתן. כן. האוצר כנראה הולך להסכים לתנאי הזה. בנוסף, הארנונה,
ארנונה שעד היום הייתה הנחה ושולמו 60% מהארנונה, זה ירד כנראה ל-25%. שר האוצר הולך עוד לתת להגדיל בעצם את קרן ההלוואות לעסקים ב-18 מיליארד שקלים, ובעקבות הביקורת הרבה שקיבל האוצר כמעט מכל כיוון, אבל בעיקר מהימין, על דמי האבטלה והחלת עד יוני 2021, שהם בעצם גורמים לאנשים לא לחזור לעבודה, כן. שר האוצר מכריז שיהיה מענק מיוחד לעסקים שישאירו את העובדים אצלם ולא יוציאו אותם לחל"ת. מעניין, ארז, אני צודקת אם אני אומרת שיש תחושה שהם ככה מנסים להחזיר לעצמם את המושכות, שתהיה איזושהי שליטה בעניין? קודם כל, בהחלט. קודם כל, תראה, אנחנו ראינו בהתחלה שהיה בלגן במשרד האוצר, הכספים לא עברו, בעצם ההבטחות של ראש הממשלה ושל שר האוצר לא מולאו על ידי האוצר. אני לא יודע אם זה קשור לסדר שישראל קץ עשה שם, לשאול מרידור והיועץ המשפטי וכל מה שקרה, אבל בהחלט יש סדר עכשיו. קודם כל הדברים עוברים וזה מאוד חשוב. דבר שני, יש הקשבה לעצמאים. יש כאלה שיגידו שזה טוב ויש כאלה שלא, אבל יש הקשבה, יש החלטות, נעשים דברים וזה דבר חיובי. ארז צדוק, פרשננו כלכלי, תודה רבה שהיית איתנו, ערב טוב. תודה רבה. אנחנו לפרסומות, מיד אחר כך ראיון בלעדי עם ראש הממשלה נתניהו. כבר חוזרים. מיד נהיה עם ראיון בלעדי שהעניק ראש הממשלה נתניהו זמן קצר לאחר הטקס בוושינגטון. בינתיים אנחנו עוברים לבית הנשיא, שם נשיא המדינה ראובן ריבלין נותן הצהרה לקראת הסגר והחגים. בצליחתכם גם ברמה הלאומית. אנו עומדים בפתחה של שנה חדשה ומתקשים לפנות מקום לחגיגיות המלווה אותנו מידי שנה בשנה בחגים. אנו, שהתרגלנו לחיות במדינה שמובילה בכל תחומי החיים, בחברה פתוחה וחופשית, מוצאים את עצמנו במגבלות חמורות על התנועה ובמאבק על שגרת החיים, על המובן מאליו. כשנגיף הקורונה פרץ לחיינו, ידענו שהמאבק יהיה קשה, אך קיווינו שהניצחון יהיה מהיר, וכך קיבלתם על עצמכם בהבנה ובהתגייסות מגבלות של ריחוק חברתי שמחירן ומחירו יקר. שילמתם מחירים כבדים, שילמתם מחירים אמיתיים שמלווים אתכם כבר תקופה ממושכת. בקתי הכנסת שלנו היו סגורים בחג הפסח, המסגדים היו סגורים בחודש הרמדאן, ועד היום ליבי כואב כשאני חושב על המשפחות השכולות שלא עלו על קברי יקיריהן ביום הזיכרון ערב יום העצמאות. חגגנו את השמחות שלנו בצמצום רב. התאבלנו על מיתנו, לא כפי שהיה ראוי להם. חיינו את חיינו בפשרה כואבת, מתוך אמון שהמדינה ומוסדותיה יחלצו אותנו במהרה מהמשבר. אתם, אזרחי ישראל, זכאים לרשת הביטחון שהמדינה חייבת להעניק לכם. מקבלי ההחלטות, משרדי הממשלה ומבצעי המדיניות חייבים לפעול אך ורק בשבילכם. זאת כדי להציל חיים, להקל על התחלואה ולחלץ את הכלכלה ואת חיי החברה. אני מבין את התחושה שכל אלה לא נעשו באופן מספק. והנה היום אתם, אזרחי ישראל, נאלצים לשלם פעם נוספת ומחיר יקר. אני חושב על מתמודדי הנפש בהוסטלים, על החיילים, על ההורים בבתי האבות. ההכרזה על הסגר משבעה פגיעה ביכולת להיות ביחד, לחגוג ביחד, לכאוב ביחד, להתפלל ביחד,
למלא את הצרכים האנושיים הבסיסיים ביותר שלנו. אני שותף איתכם בתחושות הללו, ועם זאת אני רוצה שנזקוף ראש ונאמין. מאז פרוץ המגפה אני מגיע אל זירות המערכה ונפגש עם מקורות הכוח והעוצמה שלנו במלוא הדרם. אני פוגש את מנהלי בתי החולים הנפלאים, את האחיות הנהדרות והמסורות, את הרופאים שעובדים מסביב לשעון, את מד"א וצוותי ההצלה, את החיילים ואת הקצינים, את המדענים ואת המתנדבים. רואה מקרוב את המסירות הבלתי פוסקת, את ההקרבה שלהם, למען שלום הציבור, למען המאבק בנגיף המשתולל, למען הערבות ההדדית שלנו בעת משבר. פגשתי את מי שדואג לכם, אזרחי ישראל, ועושה הכל כדי שננצח את המערכה הזו. ואני מבקש מכם, ואני גם בטוח שבקשתי היא נכונה, תנו בהם את אמונכם. תנו בהם את אמונכם. מכאן אני פונה לממשלת ישראל, לראשיה, שריה ויועציה. אמונו של העם הזה יקר מפז. עלינו לעשות הכל, הכל, כדי להשיב את הביטחון האישי, הרפואי והכלכלי לכל אזרחי ישראל. זוהי הזדמנות שנייה, ואנחנו חייבים לנצח בה. שמא, חלילה, לא תהיה לנו, לא תהיה לנו הזדמנות שלישית. יקירותיי, יקיריי, לצד השמירה על הביטחון האישי שלנו, עלינו לחדול מהאשמות השפטיות, כאילו יש כאן מגזר האחראי חלילה להפצת הנגיף. מדינת ישראל התברכה במגוון אנושי יוצא דופן, שאני מאמין בלב שלם שהוא יתרון עצום ולא חיסרון. כל קבוצה וקהילה בתוכנו היא חלק קריטי בעוצמה המשותפת שלנו ובניצחון במערכה. לא ננצח בהתחה ההדדית של האשמות שהן פעמים ארסיות. רק יחד. יקיריי, יקירותיי, נועדנו לחיות יחד, לחלוק את השנים הטובות וגם את השנים הקשות. לבנות ולפתח את הארץ שלנו. בחזית המאבק בקורונה אנו עומדים ביחד, יהודים וערבים, חילונים, דתיים וחרדים, בבתי החולים, במוסדות, מוסדות החינוך, בעמותות החסד. יחד אנו לומדים בימים האלה מהי שותפות, מהי ערבות הדדית ומהי תקווה ישראלית. אזרחי ישראל, אינכם יכולים לנצח את הקורונה לבד. אבל זה ברור, אף אחד לא ינצח את הקורונה בלעדיכם. אני מאמין בעם הזה, בעם הזה אליו נולדתי. אני מאמין ביכולת שלנו לנצח. אני מבקש מכם, האמינו ביכולת של העם שלנו לנצח. זו העת לקיים את ההנחיות, לשמור על עצמנו ועל היקרים לנו, לשלב זרועות, למען אלו הזקוקים לסיוע סביבנו. כי אין לנו ארץ אחרת, ואין לנו מדינה אחרת, ואין לנו עם אחר, ואין לנו דרך אחרת. מי ייתן ותהה זאת שנת בריאות, בריאות הלב ובריאות הגוף, וגם המשכה של השנה הבאה תהיה המשך של שלום כפי שסיימנו שנה זו. אז בואו נתפלל כולנו יחד, בואו נבקש. תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה. לו יהי.
נשיא המדינה ראובן ריבלין בנאום לראש השנה עם מחזור לידו וספר של שי עגנון, מבקש מהציבור את האמון בחזרה, מבקש להישמע להנחיות, וזו הברכה של הנשיא לקראת השנה החדשה. אנחנו עכשיו לרעיון בלעדי שהעניק ראש הממשלה נתניהו זמן קצר לאחר טקס החתימה בוושינגטון לליטל שמש ולבועז גולן. בריאיון אמר נתניהו שלצד החתירה להסכמים נוספים עם מדינות ערב, הוא לא מוותר גם על החלת הריבונות. הנה נשמע. חג שמח, אדוני ראש הממשלה. חג גדול לעם ישראל ולמדינת ישראל. חג של הסכמים, שני הסכמים עם מדינות ערביות, מתנה לעם ישראל לראש השנה. אני חושב שזה גם שינוי של נקודת תפנית בהיסטוריה. והנקודת התפנית היא שבעצם נשבר הווטו הפלסטיני, שבמשך רבע מאה שנים מנע מאיתנו להשיג שלום עם מדינות ערביות. ועכשיו שהסכר הזה נפרץ, תשים לב, זה לקח לנו 26 שנים לעבור מהסכם השלום השני של ישראל עם מדינה ערבית להסכם השלום השלישי. זה לקח 29 יום לעבור מהשלישי לרביעי, וזה שינוי גדול מאוד. זה תחילת התהליך של התפייסות או סיום הסכסוך של ישראל עם מדינות ערב. ותבואנה עוד מדינות, כפי שהנשיא טראמפ אמר. עובדים על זה. כן, הנשיא דונלד טראמפ אמר שיש עוד 5 מדינות נוספות בתור. אפשר לשער אולי בגלל הקשר ההדוק בין בחריין לסעודיה, העובדה שסעודיה מאפשרת עכשיו לטיסות ישראליות לעבור מעל שטחה, שסעודיה היא המדינה הבאה בתור? קודם כל, אני מניח שסוריה לא תהיה המדינה הבאה, לא בשלב הזה. אבל אתם שמתם לב שלפני 2.5 סעודיה אפשרה למטוסים ישראל, סליחה, למטוסים שמגיעים לישראל מהודו וחוזרים לשם לטוס מעל שטחה. אתם מבינים, זה לא קרה במקרה. זה קשור בהרבה מגעים שאני לא יכול לפרט שאני מעורב בהם במהלך השנים. אבל המטרה שלי הייתה כל הזמן לפתוח את העולם הערבי ולשבור את האמירה הזאת שכולם הנהנו אחריה. כמו עדר כבשים, רק לפני חודש. אמרו את הדבר הבא, אמרו, ישראל לא יכולה להגיע להסכמי שלום עם המדינות הערביות בלי שתקבל את התכתיבים של הפלסטינים. כל התכתיבים שלהם. וברגע שיתקבל את התכתיבים האלה, אז תהיה פריצת דרך לעולם הערבי. אני גרסתי את ההפך הגמור, שהדרך קודם כל הוא לפרוץ אל העולם הערבי, ובהדרגה להביא את הפלסטינים להבין שאם הם רוצים להצטרף למעגל הזה, הם יצטרכו לשנות את העמדות שלהם. זה שינוי. אנחנו קוראים לזה, תמיד קראו לזה אסטרטגיית הפנימה והחוצה, ואני קורא לזה אסטרטגיה החוצה ופנימה. והיום הרבה אנשים אוכלים את הכובע. כן, אין ספק ששורת הסכמי השלום האלו מתקבלים בשוויון נפש בעולם הערבי, שהפלסטינים מאבדים בקרב הזה על התודעה הציבורית, ובכל זאת שמענו את שר החוץ האמירתי מדבר היום על העובדה שהם לא ירדו מהשאיפה שלהם לפתרון הסכסוך הישראלי-פלסטיני, להקמת מדינה פלסטינית. אנחנו לא ממש נחשפנו לפרטי ההסכם הזה. איפה ישראל בעניין הזה? תראו את ההסכם, אין שם שום התנויות כאלה. תראו את זה, זה יפורסם. אני מניח שעד שאתם תשדרו את הרעיון הזה, הכל יהיה בחוץ ואין שם התנויות כאלה. זה באמת, זה שלום תמורת שלום. וזה באמת שלום מתוך עוצמה. כי ישראל חלשה, מקובצת, מרכינת ראש ומתנצלת, היא לא הייתה משיגה כלום. באמת לא השיגה כלום. ומהרגע הראשון שאני נכנסתי לתפקיד ראש הממשלה, אמרתי, אנחנו נשנה כיוון. אנחנו קודם כל נבנה את העוצמה, כי העוצמה נותנת לנו בעצם את בעלי הברית, העוצמה נותנת לנו את הביטחון, העוצמה מביאה את השלום. אף אחד לא עושה שלום עם חלשים, זה לא מעניין. ואם עושים איתך, לא מקיימים את זה כעבור 5 דקות. לכן טיפוח העוצמה, להפוך את ישראל ממדינה סוציאליסטית למדינה עם שוק חופשי, לטפח בה את מיזמי ההייטק השונים, לטפח את הטכנולוגיה, את המודיעין, לקחת את שני הדברים האלה, את המהפכה הכלכלית, טכנולוגית, והמהפכה המודיעינית צבאית, לחבר אותם כדי שמדינות ערב יבואו אלינו, מדינות אפריקה יבואו אלינו, מדינות אסיה יבואו אלינו, כל המדינות של העולם באות אלינו, להפוך את ישראל למעין כוח עולמי. זה מה שמביא את השלום. וזו תפיסה הפוכה לגמרי ממה שהשמאל דגל בו, ועדיין דוגל בו. שלום מתוך חולשה, שלום מתוך
התנצלות, שלום מתוך תרחמו עלינו, שלום מתוך רחמים, לא. זה שלום מתוך עוצמה וזה עובד. תפיסתך, אדוני ראש הממשלה, שלום תמורת שלום, שלום מתוך עוצמה, מה שאנחנו מכנים דוקטרינת נתניהו. אז האם גם המדינות הבאות שאיתן אתה מנהל שיח ומתקרבות להסכם עם ישראל, יקבלו את אותה תפיסה ויפעלו לפיה? ועוד איך. תראה, לכל המדינה, לכל מדינה ומדינה יש אינטרסים. אבל עד היום היה אינטרס אחד שדובר עליו. שאנחנו נקריב את האינטרס החיוני שלנו, נגיע לפרברי כפר סבא, פרברי תל אביב, נעצום את העיניים ונקווה שהפלסטינים יחוסו עלינו. זה בעצם הרעיון של שטחים תמורת שלום. ברור שלא. בשלום תמורת שלום יש לך הדדיות, יש לך מסחר, יש לך השקעות, יש לך ביטחון, חשוב. כל מיני נושאים ביטחוניים חשובים, יש לך נושאים אחרים. אבל הרעיון הזה, שאנחנו נתכווץ לגבולות שאינם בני הגנה, ושאנחנו נקווה לטוב מתוך אותן, מה שאבא אבן קרא, גבולות אושוויץ, זה אני דחיתי על הסף, וזה לקח לי כמה עשרות שנים כדי להנחיל תפיסה אחרת, כמו שלקח לי שנים של מאבק כדי להנחיל תפיסה כלכלית אחרת. כך אני לקח לי שנים של מאבק כדי להנחיל תפיסה מדינית אחרת. שלום מתוך עוצמה זה השלום היחיד שניתן להשיג, ובסופו של דבר זה השלום היחיד שיחזיק מעמד. מחבלים מעזה שיגרו רקטות במהלך הטקס, משהו שאולי יש כאלה שחשבו שזה לא יהיה כזה מפתיע. האם הם פספסו את הרכבת, או אולי אבו מאזן פספס את הרכבת? תראה, הוא לא מוכן עדיין להכיר בהסכמת בלפור, בהכרזת בלפור, שזה לפני 100 שנים. אז הרכבת נוסעת, כשהם כל הזמן נשארים בתחנה שהולכת ומתרחקת מהם. חייבים להתייחס גם למה שקורה בארץ. אנחנו עומדים בפני סגר. הציבור בבית יושב ושואל את עצמו איך ייראה המצב בארץ ביום שאחרי הסגר, כשהכל ישוב לסורו, כשההפגנות יחזרו לפעול. איך אנחנו מתכננים לצאת מהמצב הזה? מהי תוכנית הפעולה? על ידי זה שכולם יבינו שכולם ערבים זה לזה. אי אפשר לעשות הקלות לעצמך, כי ברגע שאתה עושה הקלה לעצמך, אתה פוגע באדם השני. אתה פוגע במשפחה שלך, אתה פוגע בסבא וסבתא שלך, אתה פוגע בעצם במדינה כולה. עד שלא נפלים את זה, אז לא נוכל להשתלט על הנגיף. וזה מה שאנחנו עושים עכשיו. זה קשה, זה לא קל. אני יודע שאנחנו גם פועלים כדי להקל על הקושי הכלכלי, אבל אנחנו הולכים להתאפס. אנחנו לא יכולים. עד היום יצאנו במזל, ולא רק במזל, כתוצאה מהמדיניות שנקטנו, לסגור את המדינה קודם, ואז מנענו את החולים הקשים ואת התמותה הענקית שהייתה במדינות אירופה. אבל הדבר השני, גם פתחנו לפני אחרים, ולכן הכלכלה שלנו נפגעה פחות כחצי ממה שנפגעו הכלכלות המערב. אבל באים הרופאים ואומרים לנו, אתם לא יכולים להמשיך כך לעולמי עד. אז תעצרו לפני שזה מתפשט בצורה כזאת, שגם הכלכלה תיפגע וגם הבריאות תיפגע. ותעשו את זה תקופה מוגבלת. ואז באים הכלכלנים והם אומרים, תעשו את זה בחגים, כי הפגיעה הכלכלית היא הקטנה ביותר. זה מה שאנחנו עושים. זה לא סגר הדוק לגמרי כמו שהיה, שמדברים עליו, אבל אלה מגבלות שמקשות על החיים ללא ספק, אבל שומרות על החיים, בסופו של דבר גם על הכלכלה. אדוני ראש הממשלה, עם ישראל מברך על ההסכם האדיר הזה עם איחוד האמירויות ובחריין. אנחנו רואים את התגובות השמחות והרבות ברשת החברתית, אבל עדיין שאלת הריבונות, שאלה שרבים שואלים. איכן זה עומד? קודם כל, מי שאלה את הריבונות זה אני. בעצם העליתי את זה עם הצוות של הנשיא טראמפ בארבע השנים האחרונות בדיונים רבים מאוד לקראת הצגת התוכנית, שאגב כוללת ונשארה כוללת ריבונות של ישראל על שטחים נרחבים ביהודה ושומרון. זה חלק מתוכנית טראמפ, וזה לא שונה. אבל לגבי ההפעלה המיידית של הריבונות, אני תמיד אמרתי שהדבר הזה נעשה בהסכמה אמריקנית. אף ראש ממשלה לא גרס אחרת. והאמריקנים ביקשו להשעות את זה לתקופה מסוימת, והם לא הגדירו בדיוק כמה, אבל אני לא ויתרתי על הרעיון, אני מקווה שנוכל להגיע לזה בקרוב. בינתיים אנחנו לא שוקטים על השמרים. א', אנחנו בונים, מפתחים את היישובים, אבל דבר נוסף, אנחנו בונים הסכמי שלום עם העולם הערבי, זה דבר אדיר. ובסופו של דבר אני חושב שהדרך הזאת תביא לתוצאה הטובה ביותר גם למדינת ישראל וגם לארץ ישראל.
רגע לפני ראש השנה, אדוני ראש הממשלה, יש איזה בשורות אולי לעם ישראל השנה החדשה, בתחום המדיני, בתחום אחר? עוד הסכמי שלום, ולא מעט, וגם אני מקווה שנתגבר כבר על הקורונה. אנחנו מתקרבים לחיסון, אנחנו מתקרבים לבדיקות בזק, אתם רואים את זה גם פה. הדברים האלה יאפשרו לנו להיכנס לשגרה עד מציאת החיסון ועד הפעלתו, ואני חושב שהדבר הזה יאפשר לנו לחזור לכלכלה החזקה מאוד שהייתה לנו, ויחד עם ההשקעות של העולם הערבי, צריך להבין, שגם באיחוד האמירויות, בבחריין, ובמדינות אחרות, שאני חושב שאנחנו נשיג איתם שלום יותר מוקדם ממה שחושבים, המשמעות הכלכלית היא אדירה. אדירה. זה הזרמה של מיליארדי דולרים, הרבה מאוד מיליארדי דולרים לכלכלת ישראל. זה דבר שכל אחד ירגיש אותו. ירגיש אותו במקום העבודה, ירגיש אותו אגב במוצרים יותר זולים. כי אנחנו הולכים עכשיו לקבל סחורות מאזור הסחר החופשי באיחוד האמירויות, סחורות יותר זולות. זה יגיע לארץ. גם תוכל לקנות יותר זול, גם יהיו השקעות יותר גדולות, גם יהיו מקומות עבודה, רמת החיים עולה. זה דבר שהיה חסר לנו. אנחנו חיים במזרח התיכון, בנינו כלכלה חופשית שבאמת מייצאת לכל העולם, אבל במזרח התיכון עצמו, את האפשרויות של שיתופי הפעולה, של ההשקעות, של המשאבים הכבירים שקיימים כאן, כל זה בעצם ב-70 וכמה שנות קיומה של מדינת ישראל, לא קיבלנו. עכשיו אנחנו הולכים לקבל את זה. וזו בשורה כלכלית, לא פחות מאשר היא בשורה מדינית וגם בשורה ביטחונית. ישראל חזקה, והיא תהיה חזקה עוד יותר בשנה הבאה. אדוני ראש הממשלה, אנחנו מאוד מודים לך. שנה טובה. שנה טובה. גם לכם, שנה טובה. יפה, זהו הרעיון שהתקיים בבליראוס בתערכה של הנשיא טראמפ, רגעים אחרי הטקס, כאמור רעיון בלעדי. אנחנו עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. שבנו אליכם, עדיין בענייני הקורונה וההנחיות של מדינת ישראל, ראשי העיריות בבת ים, קריית שמונה ואור יהודה, עתרו לבגץ בטענה שזכויות היסוד של תושביהם שהם מתפללים נפגעות בעקבות ההגבלות של הקורונה, והם אומרים שאי אפשר לעשות איפה ואיפה. אם הממשלה סוגרת את חופי הים, לא ייתכן שההפגנות יימשכו. ואיתנו פרשננו לענייני משפט, עורך הדין יוסי פוקס. אנחנו דיברנו על זה לא פעם, כאן אתה הזכרת, שבעצם הזכות להפגנה היא איננה זכות נעלה יותר מהזכות לצורך העניין לתפילה או לרחצה בים. בדיוק כך, אלה זכויות יסוד מקבילות, מוגנות בחוקי היסוד, וניתן להגביל אותם למטרה ראויה ובאופן מידתי, והרמנו גבה כאשר היועץ המשפטי לממשלה אישר לחתום על תקנות שמגבילות את זכות התפילה למספרים מאוד מצומצמים, אבל את ההפגנות הזכות לא נפגעת כלל. הרמנו גבה, אמרנו שהוא גם בניגוד עניינים בסיפור הזה, והנה אני שמח שראשי העיריות הרימו את הכפפה ועתרו לבגץ, ובעצם אומרות שלא ניתן להעדיף, לתת עדיפות לזכות אחת, וצריך לקבוע, אני בעד אגב, לא לאפשר לכולם חופשיות, המצב בקורונה חמור, אלא באמת להגביל, לאסור גם את ההפגנות. לא צריך להגביל את כמות המשתתפים ואת המחכים בדיוק כפי שעושים בתפילות במרחב הפתוח. כלומר, אם במשרד הבריאות החליטו שתפילות, נכון, או כל אירוע ציבורי בחוץ אפשר להתכנס 30 אנשים במרחקים של 2 מטרים, כך יהיה גם בהפגנות. חד וחלק, זה דבר נכון, גם פשוט. חוקתית, גם בריאותית, ואני שוב אני אומר, לפלא בעיניי, איך היועץ המשפטי לממשלה אפשר לתקנות האלה לעבור. אוקיי, מצטרף אלינו עורך הדין אביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, שלום לך. שלום לכם ולצופים בבית. מה בעצם מביא אתכם להביא את העתירה הזאת? אז תראי, למעשה שמעתי כרגע את הפרשן המשפטי, את עורך דין יוסי, ואני חושב טוב, אנחנו טיפה מתקשים לשמוע אותך, אביחי, אתה כנראה באזור בלי קליטה. בוא נדבר רגע על ראשי ערים חרדיות, יוסי, שביקשו עכשיו מהמשטרה אישורים להפגנות. בצפת ביקשו אישור להפגנה בעניין אום אל חירן,
בבני ברק ביקשו אישור להפגנה, בירושלים, בבית שמש. הרעיון הזה הוא בעצם כדי לאפשר לאנשים לנסוע בצאת החג, ולומר שהם בדרך לאיזושהי הפגנה. אני חושב אבל שיש משהו גם יותר רחב מהעניין הזה. אוקיי. העניין הוא כזה, הציבור מסתכל ואינו מבין מדוע ההפגנות נגד ראש הממשלה יכולות להתקיים בלי שום הגבלות. וזה גורם לה לדימוטיבציה לקיים את ההגבלות בשאר המקומות. אגב, אמרו לי גם בעסקים פתוחים. עורך דין בומבך שמייצג את ראשי הערים הזכיר פה גם את העסקים שיכולים להושיב בחוץ אנשים במגבלות מאוד מאוד הדוקות. ומה שזה קורה זה שרואים את האיפה ואיפה, אנשים אומרים, אני לא מקיים את הדבר הזה, זה לא ייתכן, אנחנו רוצים אכיפה בכל הזכויות, בכל הדברים, באופן שווה. כן, אביחי, אנחנו מצליחים עכשיו? שומעים אותך? כן. בוא נראה. או, יופי. אז תגיד, הדבר הזה בא, הכל בסדר, זה בא מהתושבים בקריית שמונה? יש פה התנגשות בין כמה זכויות בעצם. הזכות של כולנו לבריאות, לבין הזכות לחופש הדת, והזכות לחופש הביטוי. למעשה כל הזכויות האלה נגזרות מחוק יסוד כבוד האדם וחירותו, ושלושתם הם זכויות יסוד במדינת ישראל. אני חושב שאין חולק שבמצב הנתון, ועם נגיף הקורונה, הזכות שלנו לבריאות והחובה של המדינה לדאוג לכולנו לבריאות הציבור גוברת על הכל, ולכן אנחנו מגבילים זכויות אחרות כדי לאפשר את הזכות של הציבור לבריאות. אממה, יש פה ניגוד בין הזכות לחופש הדת לזכות שלנו לחופש הביטוי, כן. שאת החופש מדת החליטו להגביל עד 10 מתפללים, 20 מתפללים בחגים וכו', לעומת זאת את חופש הביטוי שמו כאיזושהי זכות על שלא מגבילים אותה, ואלפי מפגינים יכולים להיות ללא שיטת קפסולות, ללא הפרדה, וזה שם אותנו ראשי הרשויות במצב לא נעים מול התושבים שלנו, כן. שאני לא יודע להסביר להם מדוע בכל מוצאי שבת יש הפגנה בכניסה של העיר עם עשרות או מאות מפגינים, אבל שהם רוצים להגיע בחג ולממש את זכותם הדתית ולהתפלל, מגבילים אותם ל-10 ו-20 אנשים. כן, אגב, אביחי, אתה יודע מה הולך להיות הרכב השופטים שידון בעתירה שלכם? לא שמעתי את השאלה, סליחה. האם אתה יודע מה הרכב השופטים שידון בעתירה? אני יודע שכבוד השופט מזוז אמור לדון בעתירה, ואני יכול להגיד לך ממש עדכון מדקות אלה ששולחים שהודיעו המדינה בעצם הודיעה כעת בתשובה שלה שעוד הלילה יתקיים דיון אצל היועץ המשפטי לממשלה בניסיון לגבש מתווה הפגנות בקפסולות. אני חושב שאם בעצם המתווה הזה יושם, זו למעשה הדרישה שלנו. בעצם כן. יהיה פה גזרה שווה בין הזכויות, וזו המטרה. כן. לא הגיוני שזכות אחת מועדפת על פני הזכות השנייה, ולמה? כן. אז נדמה לי שזאת עתירה שהייתה צריכה להיוולד מזמן. זה יפה שבסופו של דבר מישהו לקח את הכפפה והגיש אותה. אני רוצה לשאול אותך, אולי היועץ המשפטי לממשלה צופה בערוץ 20, כי אנחנו כבר שבועיים בעצם אומרים את העניין הזה, ועכשיו סוף סוף לא, הוא יושב על גיבוש עמדה, כן. שתבין שגם הפגנות צריכות להיות מוגבלות בצורה שפויה כדי לשמור על בריאות הציבור. אני מאוד מקווה שבאמת הדבר הזה ישתנה, כי אנחנו כבר המון המון זמן צועקים שבאמת לא הגיוני, וגם אם טוענים מי שטוענים שבתוך ההפגנות לא היו הדבקות וכולי וכולי, הדבר החשוב הוא מה שאתה אמרת, ההתפוררות של המשמעת ושל אמון האנשים בהנחיות, והדבר הזה קרה בגלל ההפגנות בבלפור, וזה ברור שמשם זה התחיל. אבל לסיום, אני רוצה לשאול אותך את דעתך, כאן זה לא כפרשן משפטי, אלא כאזרח שומר חוק. הרעיון של ראשי ערים חרדיות לבקש אישורים להפגנות כדי שאנשים ייסעו, אני, בעיניי, יש פה איזשהו טעם לפגם. זה אמנם ניסיון להוכיח את צדקתם מצד אחד. מצד שני, אנחנו באמת רוצים שאנשים יהיו ממושמעים, כי אנחנו רואים שאחוזי התחלואה הולכים ועולים. כן, אז קודם כל אני ודאי גם מתנגד לכל מיני מהלכים שהמטרה ההתחכמות ומעקף להגבלות שנועדו לשמור על הבריאות של הציבור כולו, אני מצטרף לחלוטין. כן. אבל כמו שאמרתי, יכול להיות שבאמת העיקרון הזה, שרוצים להמחיש
לרשויות שאי אפשר לעשות את האפליה כן, הזאת, כן. יכול, להיות, יכול לשאת פירות שיהיו כן יהיו טובים כן, להגבלות כן. נוספות. כבר שמעתי את אהוד ברק, סליחה שאני פתאום מזכירה אותו פה, שאמר, אל תנסו למנוע את ההפגנות כי יהיו הפרות חוק. אז זה ממש שמעתי לפני. כן, אולי רק נוסיף שהמסגרת העתירה של ראשי הערים, הם הדגישו שלא מדובר רק בימי הסגר, שלא יובן, כן. אלא באופן כללי, על פני כל תקופת הקורונה, אגב, היו הגבלות, כן. ובהפגנות לא היו הגבלות. נכון. עורך הדין יוסי פוקס, תודה רבה. תודה רבה גם לעורך הדין אביחי שטרן, ראש עיריית קריית שמונה, ושתהיה שנה טובה ובריאה. תודה לך, שנה טובה ובריאה לכל עם ישראל. ועוד מלחמה שיכולה להיות לנו בנגיף קורונה. מחר יערך משדר עולמי מיוחד בהשתתפות מאות אלפי יהודים מכל רחבי העולם, תחת הכותרת מתאחדים ומנצחים. בשיא האירוע, בשעה 5 בערך, צפויים המוני בית ישראל בארץ ובחול לקרוא יחד בתפילה את הפסוק הנצחי שאיחד והחזיק את עם ישראל לאורך כל הדורות, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ונמצא איתנו יוזם הדבר המדהים הזה, רוני ממן, עצרת שמע ישראל. איך עלה במוחך הרעיון הזה? תראי, אני מחשיב את עצמי כמשיחיסט מועד. אנחנו יודעים היום, וכל הרבנים מדברים, מקובלים, שאנחנו ממש בימות המשיח. ואני כבר 10 שנים מצפה לאיזה אירוע גדול, מאז שהתחלתי בתשובה, שיקרה מכונה שלגיד, הנה, זה סימן. היו המון סימנים, אבל לא היה משהו כמו שהיה השנה הזאת. הקורונה זה דבר שאני לא יודע איך כל אדם בר דעת צריך לראות שזה משהו לא פשוט. הרי גם... לא בדרך הטבע. לא, בחסידות אומרים שכל עלה שנופל מהעץ, אז יודעים כבר כמה סיבובים יעשה ועל איזה צד הוא ייפול. אז קורונה שזה... תראה, יש מדרש, ילקוט שמעוני, אני לא כזה רב גדול, שלפני 500 שנה שמדברים, שרבי יוסי אומר שבורא עולם מבטיח שמבול של מים לא יהיה, מבול לא יהיה של מים, mm-hmm. אבל מבול של דבר או מגפה יהיה באחרית הימים. אז אתה אמרת לעצמך, יש מגפה, אני רוצה לעצור אותה, אני הולך לארגן מאות אלפים שיגידו ביחד שמע ישראל, וגייסת את גיא זוארץ, וגייסת... וואו, את מפרגנת לי המון. את מי גייסת? תספר לי מה הולך להיות שם מחר. גייסתי, אני רוצה להגיד לך שקודם כל, שבאמת התייחסתי ברצינות, את זה אני קיבלתי, את השעה הזאת הבאמת מיוחדת, שעה 5, והתאריך כ"ה באלול, מצדיק נסתר, מאוד מאוד נסתר, mm-hmm. ולא אחשוף אותו, כמובן. ואני מכבד את מה שהוא אמר, והתחברתי לשמע ישראל, ואני מאמין היום באמת שבשמע ישראל הזה, שזה, רואים שם גם יעקב אבינו כינס את בניו על ארץ הדווי, ולפני מותו, והוא אמר להם, אספו ויגיד לכם אשר יקרה אתכם באחרית הימים. רצה לגלות להם את סוד ביאת המשיח, והשתקף ממנו משום מה. ואז ילדיו אמרו לו, שמע ישראל, יעקב קראו ישראל, שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. ואז הוא ענה להם, ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. זה מדרש אחד. שמעתי מדרש נוסף, שבאחרית הימים, פעמים יאמרו לעם ישראל, שמע ישראל, עם ישראל, השם אלוקינו, השם אחד. מה שאותי באמת כאב לי, שאני רואה שכולם מדברים, פרופסורים, כן. מתמטיקה, איך פותרים את הבעיה של הקורונה, אבל איפה לחפש את הנקודה הרוחנית? את התפילה. את התפילה. התפילה הפשוטה. בדיוק. וזה באמת הפסוק שליווה את עם ישראל בדיוק. לאורך כל הדורות. ומחר, כאמור, יהיה כאן בערוץ 20, משדר מיוחד, מהשעה 4 ועד השעה 6, עם הרבה מאוד אנשים מפורסמים שככה התגייסו. ואנחנו באמת תקווה גדולה שהשנה הזאת תיפתח בשנת מנה מגפה מנחלתך, ואולי לך יהיה את הזכות הקטנה גדולה. בעצירת המגפה. אז אני מודה לך ורוצה להוסיף זכות גדולה לבית הכנסת שאני מתפלל בו ברעננה, שמע קולי, שבאמת אפשר לעשות את היוזמה היפה הזאת, ואני חושב שכל יהודי באשר הוא ששומע על השידור היפה הזה מערוץ 20, אנא, תספרו לחברים שלכם, זה זכות, שמע ישראל יכול לעשות ניסים ונפלאות. תודה רבה. רוני ממן, יוזם עצרת שמע ישראל, תודה רבה שהיית איתנו, ושנה טובה. אנחנו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. סיימנו תחזית מזג האוויר עכשיו, מחר עלייה קלה בטמפרטורות, בשבת ראש השנה ירידה קלה, וביום שני טמפרטורות יהיו נוחות לעונה. שיהיה לכם ערב מצוין, להתראות.